היי חברים, מה העניינים? היום אני רוצה ללמד אתכם ממש בזריזות איך קובעים פגישה בזום. למי שלא מכיר אותי, אני שני מאודיוטוקס מבית ביט לייב. בערוץ שלנו תמצאו סרטוני הדרכה, טיפים וסקירות על מוצרים, תוכנות ועוד כלים שיעזרו לכם לשתף את הידע, האומנות והתוכן שלכם ברשת. אז איך קובעים פגישה בזום? יש שתי דרכים מהירות לעשות את זה, דרך האתר או דרך חשבון האימייל. אני עובדת עם גוגל, אז אני קובעת פגישת זום מהג'ימייל, אבל אפשר גם דרך האוטלוק. נתחיל דרך האתר. יש פה את האייקון של זום בסרגל העליון. אם אין לכם, אתם יכולים לראות בסרטון הקודם שלי איך פותחים חשבון זום, איפה מורידים את הסרגל לדפדפן. זה פשוט ממש נוח. בקצרה זה נמצא בדאונלוד בעמוד הראשי zoom.us. אני צריכה כמובן להיות signed in, אם אתם לא פשוט תכניסו את האימייל והסיסמה שלכם. יש לי שתי אפשרויות, schedule a meeting, אם אני רוצה לתאם את הפגישה עכשיו למועד אחר, או start a meeting, אם אני רוצה להתחיל אותה עכשיו. אז לצורך הדוגמה, אני אתאם פגישה למועד אחר. ומיד נשלחת לאיבנט ביומן הגוגל שלי. אתם יכולים לראות שפה מופיע התאריך, השעות, במיקום אפשר לראות את הלינק לזום, כי הרי זו פגישה וירטואלית. בפירוט אני יכולה לראות שיש לפגישת הזום סיסמה שמוטמעת בהזמנה, כך שלא צריך להקליד אותה. פה, כמו בכל פגישה רגילה בג'ימייל, אני יכולה להזמין את מי שאני רוצה דרך האימייל, או להעתיק את הקישור ולשלוח הזמנה בוואטסאפ. וזהו. אישור והפגישה מופיעה לי ביומן, ותופיע לכל מי שאישר את ההזמנה שלי. אם אני רוצה לקבוע את הפגישה ישירות מחשבון הג'ימייל שלי, אני נכנסת ליומן, לוחצת בשעה הרצויה ונפתח לי חלון של תיאום פגישה. אני מעדכנת את הפרטים, מזמינה את מי שאני רוצה, ובוחרת Make it a Zoom meeting. אם אתם לא רואים את האופציה הזאת, זה בגלל שהחל מה-16 לנובמבר 2020 צריך לשנות בהגדרות של גוגל, לכך שזה יופיע לכם ביומן כאופציה יחידה, או ביחד עם גוגל מיט, ואז תהיה אפשרות לבחור בין שתי הפלטפורמות. שימו לב לסרטון שהכין בהמשך על איך עושים את זה בדיוק. אם אני יוצרת פגישה ישירות מהאתר, נכנסת לzoom.us, עושה sign in כמובן אם אני לא מחוברת, ואז בוחרת בסרגל העליון מצד ימין, host a meeting. פה מדובר על פגישה שתתחיל עכשיו. החץ הקטן פותח תפריט שמאפשר לי לבחור האם אני רוצה לפתוח פגישה שבה הוידאו יעבוד או לא, או רק שיתוף מסך. והנה אני בפנים ויכולה להזמין את מי שאני רוצה לפגישה דרך אייקון המשתתפים, participants. ואיך מתאמים פגישה למועד אחר דרך האתר? להיכנס ל-My Account, יש לי מצד Small Meetings, ופה אני יכולה לראות פגישות שתאמתי שעוד לא התקיימו, פגישות שהיו, וגם לתאם פגישה חדשה, Schedule a Meeting, ואז אני ממלאה פה את פרטי הפגישה, מזמינה את מי שאני רוצה, או מעתיקה את הלינק ושולחת באימייל או בוואטסאפ. שימו לב למשתתפים החינמים שביניכם, אורך הפגישה המקסימלי של מעל 2 משתתפים הוא כ-40 דקות. אם תרצו יותר, כדאי לשדרג לחשבון בתשלום. יש לי אפשרות אם אני רוצה שיהיה חדר המתנה או לא, או waiting room, חפשו את הסרטון שלי על חדרי המתנה ותבינו איך זה עובד. אל תשכחו ללחוץ save, והפגישה מתואמת. אז אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם. אתם מוזמנים לכתוב לי כאן בתגובות אם יש לכם שאלות, והמשיכו לסרטון הבא איתי כדי לראות איך להצטרף לפגישה בזום, או לאחד מהסרטונים הבאים על אופציות נוספות בזום. אני שני דהרי מאודיוטוקס מבית ביט לייב. אם קיבלתם ערך מהסרטון, לחצו סאבסקרייב פה למטה, לייק ופעמון, וניפגש בקרוב. תודה רבה שצפיתם ושיהיה המון בהצלחה.